וואי. האיש הזה סתם רק הרמת רגל. אני מרים את הרגל, תוך כדי בעיטה. זה תגיד שאני לא הייתי אף אחד עושה עדיין, אבל יכול להיות שאני טועה, אולי בשנה האחרונה שלא הייתי בה, אני אשאר את זה. אבל זה הרעיון. הרעיון הוא פשוט לשמור עם הרעיון הזה. לשמור, אבל עכשיו ברגע שאני נוגע, אני בועט את זה. אוקיי? פורצה. כן, בשביל הקיצות. זה עושה קשה.